רפואת פרידה בת יפה. משלח רפואה שלמה ותוך שלח כל חולה אמור חולה אמור ישראל. אמן. טוב. אנחנו נדבר קצת הלכות שמיטה, נמשיך. ואם מספיק הזמן אולי נדבר קצת מעניינה דיומה. טוב. יש לפנינו שנת השביעית. וצריך לדעת מתי מתחילה שנת השביעית ומתי מסתיימת השנה השביעית. יש לנו באופן כללי כלל שחז"ל אומרים שיש חילוק בין פירות האילן לבין ירקות. פירות האילן אנחנו הולכים בהם אחר חנתה. מה זה חנתה? זה שליש מהגידול של הפרי. וראש השנה שלהם זה ט"ו בשבט, ככה אנחנו פוסקים, שראש השנה לאילנות זה ביום ט"ו בשבט. לכן החלוקה, יש גם פירות, יש אילנות שיש גם פירות, כן. ואז הכלל הוא שכל פרי של אילן, מה שמוגדר כאילן, כן, למשל תפוחים זה ודאי מוגדר כאילן, אז כל פירות האילן, אם הפירות חנתו לפני ט"ו בשבט, הם שייכים לשנה קודמת. חנתו אחרי ט"ו בשבט, שייכים לשנה הבאה. יש בזה נפקא מינה לכמה וכמה עניינים. למשל, השנה האחרונה, היה לנו שנה שישית. כן? השנה הזאת היא עדיין, אנחנו בשנה השישית של המחזור של 7 שנים. בשנה השישית, אנחנו מפרישים במקום מעשר שני, מפרישים מעשר עני. אז כל פרי שחנת לפני חנתה זה בדרך כלל שליש מהגידול של הפרי. זה ההגדרה של חנתה לפי דעת הרמב״ם. אז כל פרי שהביא שליש גידול לפני ט"ו בשבט של השנה, אז הוא שייך לשנה החמישית עדיין. ואז צריך לתת מעשר שני. וכל פרי שהביא שליש גידול אחרי ט"ו בשבט, הוא שייך לשנה השישית, וצריך להפריש במקום מעשר שני, מעשר עני. זה הדין של פירות האילן, שראש השנה שלהם בט"ו בשבט, והולכים בהם אחר שליש גידול של הפרי. לעומת זה ירקות, כן, כגון גזר וכיוצא בהם, הולכים, שני שינויים יש מפירות האילן. א' כל שהולכים בהם אחר לכיתה, לא אחר שליש גידול, והולכים בהם אחרי ראש השנה, שזה א' בתשרי, לא ט"ו בשבט, א' בתשרי, זה ראש השנה לירקות גם לעניין מעשרות. למשל, השנה שהיה לנו מעבר משנה חמישית לשנה שישית, אז באלף תשרה, כן, של תשפ"א, של כמעט לפני שנה, אז כל, נגיד, גזר שליקטנו אותו מהשדה, כתפנו אותו בפועל מהשדה לפני ראש השנה, הוא שייך לשנה החמישית. אבל אם עבר ראש השנה, הגיע ג' תשרה, כן, באלף ב' תשרה, אנחנו לא יכולים ללקוט, אבל אם נגיד עבר גוי וליקט באלף תשרה, הירק הזה שייך לשנה שישית, ואז צריך לתת מעשר עני במקום מעשר שני. אז זה החילוק שיש בין פירות האילן לירקות. שפירות האילן, אז אם אדם נותן מעשר עני ודאי, שזה לא ספק מעשר עני, אלא ודאי זה מעשר עני. אם זה ביזיון לעני לקבל כמות קטנה, אז הנה חינם, אי אפשר לתת, וגם אפשר לתת לגבאי שמחלק לעניים. כן, אין בעיה. אבל צריך, אם זה מעשר עני מפירות שוודאי הם חייבים, יש לנו הרבה פירות שספק אם צריך לתת מעשר שני או עני. כן. למה ודאי שזה שנה שישית? כי זה חנת עכשיו, כן, כן. אז צריך לתת לעני. עכשיו, אבל כן, זה לא לכתחילה, עדיף לתת זיתים, אבל אין לעניים היום מה לעשות עם זיתים. מה עושים עם זיתים שגדלים בבית? כבודו יש לו בבית עץ של זיתים? כבודו כובש את זה? אוקיי.
על כל פנים, אפשר גם לכבוש ולתת לעניים זיתים כבושים. כן. אשתו של מר עוקבה ניצלה מהתנור בזכות זה שהביאה לעניים אוכל מוכן. אז כבודו ייתן להם אוכל מוכן, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע גדול. מה זה אני היום? אני היום, פעם דיברנו על זה קצת באריכות, אבל באופן כללי, ממש בשתי מילים, הגדרה של אני היום זה מי שההוצאות שלו יותר גדולות מההכנסות. אני לא מדבר על אדם מופקר שהוא משקיע בקזינו ואז ההצעות שלו יותר גדולות מההכנסות. זה פושע, זה לא אני. אני מדבר על אדם שהוא עושה את מרב המאמצים כדי לפרנס את משפחתו, אבל בכל זאת יש לו או משפחה גדולה או שיש לו משכנתה גדולה. יש אדם שהוא בא לגור בירושלים מכל מיני נסיבות, והוא היה חייב לקחת משכנתה של 4-5 אלף שקל, אז יש לו לפחות 20 שנה שההוצאות שלו גדולות, אז בזמן הזה הוא עדיין עני. תגיד לו, למה קנית בירושלים? אולי היית צריך ללכת לקנות בצפת? לא, זה לא חשבון. למה? כי אדם יש לו הכרח לפעמים לגור במקום כזה או אחר. אז אם בסופו של דבר ההוצאות יותר גדולות מהכנסות, ואין לו מאיפה להכניס את היתרה הזאת, זה אנחנו מגדירים כאדם עני. אבל אם אדם ההכנסות שלו יותר גדולות מההוצאות, כן, למשל הוא, יש לו הוצאות של 10,000, אבל הוא מרוויח 15,000. אז מספיק לו ההכנסות שלו, אז גם אם ההוצאות שלו גדולות מאוד, הוא עדיין לא נחשב כעני. כן, גם אם יהיה, נגיד, אברך, אבל ההכנסות שלו גדולות מההוצאות, כגון שאין לו משכנתה, כן, יש אברך, התחתן, קיבל דירה. כן, או מסודר, יש לו אישה שעובדת כמו שצריך. אם ההכנסות שלו גדולות מההוצאות, אז הוא לא מוגדר כעני. דרך כלל אברכים מוגדרים כעניים, אבל לא תמיד. זה צריך לשים לב כשנותנים לאדם. בדרך כלל בכל שכונה יש גבאי צדקה שהם אמורים להכיר, כן? אוי לשכונה שאין בה גבאי צדקה שמכירים מי עני ומי לא עני. צריך בכל שכונה שיהיה גבאי צדקה שמצדיקי הרבים ככוכבים, שהם אמורים לדעת מי עני ומי לא. אפשר לגשת אליהם ולבקש למי לתת. אז על כל פנים, כמו שאמרנו, יש שני חילוקים בין ירק לפירות האילן. פירות האילן, הזמן שקובע אצלהם, הראש השנה שלהם זה ט"ו בשבט, והשלב בגידול שקובע אצלהם זה שליש גידול של הפרי, ובירקות ראש השנה שלהם זה א' בתשרי, ומה שקובע אצלהם זה הלקיטה של הירק בפועל, תזכה למצוות. הלקיטה של הירק בפועל מהשדה. עכשיו, אתרוג, אתרוג זה, הגמרא אומרת שיש בו דבר אחד שהוא שווה לירק ודבר אחד שהוא שווה לאילן. כלומר, ראש השנה של האתרוגים זה ט"ו בשבט, כמו פירות האילן. אבל בפועל לא הולכים בו אחר שליש גידול, אלא הולכים בו אחר לקיטה, כן? למשל, השנה הזאת, אם מי שלקט עכשיו אתרוגים מהעץ, אז זה ודאי שנה שישית. אפילו שעדיין, אפילו שהכנתה הייתה לפני ט"ו בשבט, אם האתרוג נלקט בפועל מהעץ אחרי ט"ו בשבט, שזה ראש השנה שלו, זה שייך לשנה השישית. עכשיו, מה לגבי שביעית? כל זה אמרנו לגבי מעשרות, שיש לנו שלושה חילוקים. יש לנו פירות האילן, ירקות ואתרוג, שהוא בין פירות האילן לירקות. מה הדין לעניין השנה השביעית? אז הגמרא אומרת שכך מסקנת הרמב״ם, כפי שמפרש אותו הכסף משנה, שהאתרוג הולכים בו להחמיר, גם הולכים גם אחר יפה מאוד, גם הולכים אחר כיתה וגם אחר חנתה. מה הכוונה? אם עכשיו האתרוג ימתננו עכשיו, אנחנו נכנסים בעזרת השם עוד שבוע, נכנסים לשנה חדשה, שנה השביעית. אם אדם ליקט את האתרוג יום אחרי ראש השנה, האתרוג הזה הוא שייך לשנה השביעית והוא קדוש בקדושת שביעית. כל הגידוש שלו נעשה משהו שהוא נגמר. איך? כל הגידוש שלו כבר נגמר למעשה לפני ראש השנה. אז למה אתה הולך בתר לקיטה יום אחרי? זה השאלה שלי. כן, כי כך קבעו חכמים.
שבאתרוג... כל הגידול נגמר בטוח באתרוג... כן, מה הסיבה שאתרוג הוא שונה משאר פירות האילן? זה הגמרא אומרת שהאתרוג יש בו תכונה שהיא שווה לירק, שהוא גדל על כל מים. מה הכוונה? פירות בדרך כלל מספיק להם גשמים. ירקות לא מספיק להם גשמים, צריך כל הזמן להוסיף להם עוד מים ועוד מים כדי שישתו מהאדמה והמשיכו לגדול. כי הם ממשיכים לגדול עד שלוקטים אותם. אתרוג הוא כמו ירק לעניין זה, שהוא גדל על כל מים. דהיינו, ככל שתוסיף לו מים, הוא ימשיך לגדול. כן, אפילו יותר מירקות. ירק, יש לו שלב מסוים שהוא מפסיק לגדול. אתרוג הוא, על פי רוב, יכול להמשיך לגדול, כן, עד שהוא יכול להיות גם בגודל של אבטיח. כן, אז אכן האתרוג, בגלל שבתכונה הזאת הוא דומה לירק, החמיר בו חכמים ללכת אחר לכיתה. עכשיו, בשביעית אנחנו הולכים גם לעניין, מחמירים באתרוג גם שהולכים בו אחר לכיתה והולכים בו גם אחר חנתה. דהיינו, אם הייתה לכיתה או חנתה בשביעית, יש לאתרוג הזה דין של שביעית ויש בו קדושת שביעית. אז השנה יש לנו נפקמינה. אם אדם עכשיו הלך אחרי ראש השנה, שבוע הבא, הלך לשדה של אתרוגים, פרדס של אתרוגים, וכתב שם האתרוג, אז האתרוג הזה הוא קדוש בקדושת שביעית. אין בעיה לצאת בו ידי חובה בארבעת המינים, זה אפשרי, זה בסדר גמור. אם אדם הולך בעצמו וכותף... לא צריך לעשר. נכון, כי מה? יפה מאוד. אמרנו להחמיר. אז רק לעניין להחמיר שנוהגים בו קדושת שביעית. מצד שני, צריך להפריש ממנו תומות ומעשות. כן? וצריך לדעת שאתרוג שאנחנו נוטלים בארבעת המינים, בחג הסוכות, צריך להפריש ממנו תומות ומעשות. כן? אפילו שאנחנו לא אוכלים אותו, וגם אם אדם לא רוצה לאכול את האתרוג הזה אחרי שהוא מסתיים החג, אף על פי כן חייב להפריש תרומות ומעשרות מהאתרוג שנוטלים. למה? כי האתרוג צריך שיהיה לכם, ולקחתם לכם, צריך שיהיה שייך לאדם שנוטל אותו. אם אתה נוטל אתרוג שהוא לא מאוסר, הוא לא שלך. למה? כי יש כאן חלקים באתרוג שהם שייכים או לכהן, או ללוי, או לעני, אז הברכה שלו היא קרובה להיות ברכה לבטלה. זה אמנם איך? יש תוספות שרוצים להגיד שיש שם גם דין של חסר, נכון. יש תוספות בסוכה למדי שרוצים להגיד שאולי יש לזה דין של חסר. אבל לפשטות זה מצד שזה לא שלו. כן, בפשטות את רוגים של שנה שביעית אסור לעשות בהם סחורה. איך? זה לא משנה. אם אדם... כן. הלך, זה לא משנה. אם אדם הלך והביא אתרוגים, אם הוא בית דין, שליח של הציבור, אז בזה יתירו לקחת שכר טרחה. אבל אם אדם מעצמו עכשיו רוצה ללכת לטרוח בשביל שהציבור ישלם לו, מי אמר לו שהציבור רוצים את הטרחה שלו? אסור. זה לא משנה, אבל יתירו, היתר הזה שיתירו לקחת דמי טרחה, זה רק... מה שנקרא אוצר בדין. אוצר בדין... כן. לא, אז מי שעכשיו, נגיד אם עכשיו אנחנו הולכים לשוק אחרי ראש השנה, כן? לפני ראש השנה אין לנו שום בעיה. אם האתרוג נלקט לפני ראש השנה, אין בו שום קדושת שביעית, הכל בסדר. מה קורה עכשיו? אני הולך לשוק אחרי ראש השנה, אני רוצה לקנות אתרוג. אז יש בו קדושת שביעית או לא? אז יפה מאוד. אז אני צריך קודם כל לדעת מתי כתפו. אני מניח שרוב אלו שמוכרים אתרוגים אחרי ראש השנה, כתפו אותו לפני ראש השנה. וגם אם הוא לא יודע, זה ספק. אם זה ספק, אולי כתפו את זה לפני ראש השנה, מספק לא צריך לנהוג קדושת שביעית. אז ככה שרוב האתרוגים שימכרו השנה אחרי סוכות, ראש השנה, אין לנו בזה קדושת שביעית. למה? כי סביר להניח שזה נקטף לפני ראש השנה, וגם אם זה ספק, זה ספק דרבנן מספק, לא צריך לנהוג בו קדושת שביעית. מתי יהיה לנו בעיה? רק אם אנחנו יודעים בוודאות שהאתרוג הזה נלקט אחרי ראש השנה. לכן, אתרוג שאנחנו יודעים בוודאות שהוא נלקט אחרי ראש השנה, זה צריך להיזהר, לנהוג בו קדושת שביעית. ואם אתה יודע שהמוכר הזה, הוא אומר לך 100%, אני כתבתי אותו היום והבאתי את זה טרי לשוק,
אז צריך להיזהר. צריך לדעת לקנות את זה ביתר. איך אפשר לקנות את רוג ממוכר ביתר? קודם כל, אם הוא מוכר בלא הגבל המוכר הזה, אסור לקנות ממנו. למה? אם המוכר הזה עכשיו מוכר את רוגים, והוא אומר לך, אני היום כתבתי את זה מהפרדס. אז האתרוגים האלו יש בהם קדושת שביעית. אסור לו למכור את האתרוגים האלו. למה? פירות שביעית אסור לעשות בהם סחורה. עכשיו, לי אין איסור לקנות ממנו מצד איסור של סחורה. למה? כי הוא עושה את הסחורה, לא אני עושה את הסחורה. על מי, יפה, על מי יש איסור של סחורה? על המוכר, לא על הקונה. זה צריך לדעת. בשביעית אין איסור על הקונה לעשות סחורה. אבל, יפה, אם אני קונה ממוכר שעושה סחורה בפירות שביעית, אני מכשיל אותו לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם אף אחד לא יקנה ממנו, אז אין מכשול. יש פתרון. מה הפתרון? לקנות בהקפה. או לקנות בהבלעה. מה הכוונה? אם למשל הוא מוכר גם לולבים. לולבים, אין בהם קדושת שביעית. נכון? אז מה אני עושה? אני אומר לו, תן לי את הלולב והאתרוג במחיר כך וכך, אני משלם לך על הלולב, תבליע לי את האתרוג. גם אם אנחנו יודעים שהוא לוקח על הלולב מחיר יותר יקר בגלל האתרוג, אבל כל עוד שאני לא מפרט שאני משלם על האתרוג כך וכך, זה נקרא הבלעה, ומותר לי לקנות את האתרוג בהבלעה ביחד עם הלולב, כי הלולב אין בו קדושת שביעי. כן? אבל עוד פעם, אני מניח שרוב האתרוגים שימכרו השנה בשווקים, אין בהם קדושת שביעית. למה? כי רובם כבר כתפו אותה, לקטו אותם עוד הרבה לפני ראש השנה. כן? אז לכן, השנה, מי שהולך לשוק לא צריך לדאוג. האתרוגים אין בהם קדושת שביעית. מתי צריך לדאוג? גם אז לא צריך לדאוג. אבל מתי יש לנו שאלה? כשאנחנו הולכים בעצמנו לפרדס אחרי ראש השנה לקטוף אתרוגים, אז צריך לדעת, האתרוג הזה יש בו קדושת שביעית. מה נפקא מינה? ליטול את זה בארבעת המינים מותר לי. אבל אני צריך להיזהר אחרי שנטלתי את זה בארבעת המינים, לא להפסיד את האתרוג, לא להשליך אותו להשפעה, לא, אם יש לי שאריות מהאתרוג, לא לזרוק את זה לפח, צריך לדעת איך לשמור על הפרי בקדושת שביעית. כן, אנחנו מדברים על שנה הבאה. זה עוד שבוע, שנה הבאה וזה עוד שבוע. אה? יום רביעי הבא. שבוע הבא, אנחנו נכנסים לשנה חדשה. שתבוא עלינו טובה בעזרת השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה המשמעות? שזה כאילו יקר? שזה יתורים מותרים? לא, אני לא חושב שהשנה זה יהיה יקר בגלל זה, כן? אולי יהיה סיבות אחרות, תמיד מחפשים סיבות לייקר, כן? אולי ימצאו איזו סיבה טובה. אולי בגלל הקורונה זה יכול להיות סיבה טובה. אבל בסדר, זה כמו כל שנה, מי שרוצה להשיג ביוקר משיג, מי שרוצה להשיג בזול משיג. זה כבר עניין אחר. זה לא קשור לענייני שביעית. עכשיו, יש מחלוקת עקרונית בפוסקים, האם לעניין שביעית זה גם, כמו שאמרנו, לעניין תרומות ומעשות, שיש חילוק בין ירקות לפירות האילן בראש השנה שלהם או לא? למה? הרמב״ם בהלכות שמיטה לא מזכיר בכלל שראש השנה לאילנות זה ט"ו בשבט. בהלכות מעשר הוא מזכיר את זה. בהלכות שמיטה הוא מזכיר רק א' בתשרי. פשטות דברי הרמב״ם משמע שלעניין שביעית אין לנו חילוק בין פירות האילן לירקות. בשניהם ראש השנה שלהם זה א' בתשרי. אז צריך לדעת ש... אמנם זה פשטות דברי הרמב״ם, אבל השלה, כן, בעל שני לוחות הברית, רבי ישעיה הורוביץ, אחד מקדושי ישראל, הוא מגיע שם, יש לו הגעה לרמב״ם, והוא אומר, אל תטעה מדברי הרמב״ם ותחשוב שבראש השנה אין חילוק בין פירות אילן לירקות, אלא בראש השנה, בעניין שביעית, גם יש חילוק בין ירקות לפירות. ירקות, ראש השנה שלהם זה א' בתשרי, ופירות ראש השנה שלהם זה בט"ו בשבט. לפי דבריו יוצא שכל פירות האילן שחנתו לפני ט"ו בשבט, אין בהם קדושת שביעית. כך יוצא לפי דעתו. אבל צריך לדעת שרוב ככל הראשונים חולקים על זה. רוב ככל הראשונים סוברים שבין לעניין פירות האילן ובין לעניין ירקות, ראש השנה לעניין השנה השביעית, הוא א' בתשרי. ולכן צריך לדעת שיש בזה חילוקים. יש בזה, אם אדם ישמע, רב אחד אומר,
ראש השנה זה ט"ו בשבט, ראש השנה א' בתשרי, צריך לדעת שזה מחלוקת בפוסקים. איך? מרן לא... לעניין מעשר, מרן אמר ט"ו בשבט, אבל לעניין שביעית אין לנו מרן. אין לנו מרן. כן, מרן לא כתב בשולחן ערוך הלכות שביעית בכלל. כן, למה? מה הסיבה שמרן לא כתב הלכות שביעית? בגלל שהלכות שביעית לא היה מצוי כל כך בזמנו. מרן סובר, הזכרנו את זה בשיעור הקודם, שכל הפירות שגדלים בשדות של גויים, אין בהם קדושת שביעית. בזמנו של מרן, כל הקרקעות היו שייכים, כן, למרות שזה בארץ. ובזמן מרן, כל הקרקעות היו שייכים לגויים. אז ממילא אין נפקא מינה בכלל בדיני שביעית. לכן מרן לא השאיר לנו דיני שביעית. רק מה הוא כתב לנו? דיני שמיטת כספים ופרוסבול, שזה נפקא מינה לסוף שנה הבאה. סוף שנה הבאה, סוף השביעית היא משמטת, ואז צריך לדעת איך לכתוב פרוסבול, כשיגיע הזמן בעזר השם נדבר. יש מחמרים לעשות פרוסבול גם בערב ראש השנה של תפשין פי ב', אבל לא צריך להחמיר בזה. זה חומרה באלמה, מי שרוצה יעשה לעצמו, אבל מעיקר הדין אין שום צורך להחמיר בדבר הזה. איך? כן. לא, הארץ עדיין עומדת בקדושתה, כן? אמרנו, להלכה אנחנו פוסקים שאין קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ. לכן, גם מרן, שהוא סובר שהפירות שגדלו בקרקע של גוי לא קדושים בקדושת שביעית, אבל עדיין אסור לנו לעבוד בשדה של גוי בשביעית. למה? כי הארץ עדיין בקדושתה. רק שמאחר וזה גדל ברשות הגוי, הקדושה של הארץ לא חלה על הפירות. אבל הארץ עצמה עדיין בקדושתה היא עומדת. אנחנו פוסקים שאין קניין לגוי להפקיע מקדושת הארץ. אבל כל זמן שהארץ בידיו של הגוי והפירות גדלים אצלו, אז אין להם קדושה לא לעניין שביעית ולא לעניין תרומות ומעשרות. מותר לגוי לעבוד בשדה של יהודים? בשביעית? כן. לא, ודאי שלא. זה כמו בשבת, אסור להגיד לגוי לעבוד... מה, אם צריך למחות בו? כן, צריך למחות בו. למה? כי אנחנו מצווים שהארץ שלנו תשבות בשביעית. אדם צריך לדאוג שהארץ שלו, זה כמו שאדם יש לו בהמה, והוא צריך לדאוג שהבהמה תשבות בשבת. צריך לעשות כל תצדקה שיש לו, לדאוג שהבהמה תשבות בשבת. גם אם הבהמה הולכת מאליה, הוא צריך למנוע ממנה לעשות מלאכה בשבת. בסדר, זה מחלוקת בהגדרה. יש מחלוקת בהגדרה, מה ההגדרה של מצוות שמיטת הקרקע. האם זה מוטל על קרקפתא דגברא, או שזה מוטל כביכול על הארץ. החיוב הוא מצד הארץ או מצד האדם. ודאי שהארץ עצמה אין לה מצווה לשבות, כן? הארץ היא קרקע, אין בדעת, אין לה מצווה לשבות. השאלה, שאני מצווה להשבית את השדה, האם ההגדרה של השביתה, זה מצד שאני צריך לשבות מלאכה, או מצד שאני צריך לדאוג שהקרקע תשבות. אבל איך שלא תגדיר, אסור לעשות מלאכות בקרקע. אז נכון שלסוברים שהקרקע הזאת היא, סליחה, שהציווי הוא עליי שלא לעשות מלאכה, ולא כביכול שיש לי ציווי להשבית את השדה, אז ממילא לא יהיה לי חיוב, לא יהיה לי איסור אם הגוי יעבוד בשדה, אבל להלכה אנחנו לא פוסקים ככה, להלכה אנחנו פוסקים שמוטל עליי להשבית את השדה ממלאכה והארץ צריכה להיות מושבתת. אז אם הגוי אנס אותי ועבד בשדה בלי לשאול אותי, אז זה משהו אחר, מותר לי גם ליהנות ממה שהוא עשה. אבל כל עוד שזה תלוי בי, אני צריך למנוע מהגוי לעשות מלאכה. כל שכן, אם אני אומר לו לעשות מלאכה בפועל, זה ודאי שאסור, גם אם המצווה היא עליי ולא על הקרקע, אבל עדיין אסור לי להגיד לו לעשות מלאכה. כי הוא שליח שלי. זה אנחנו פוסקים שיש שליחות לגוי לחומרה. אסור להגיד לגוי לעשות פעולה שהיא אסורה עלינו. לא רק בהלכות שבת. בכל התורה כולה. כן, ככה אנחנו פוסקים. זה גמרא, זה ספק. הגמרא בממציאה דף צדיק, הגמרא מסתפקת.
אם יש איסור של אמירה לגוי בשאר איסורים, המסקנה של הפוסקים שיש איסור אמירה לגוי בכל האיסורים שבתורה. גם לאישה אסור לעבוד בקרקע? כן, גם אישה מצווה על זה, כן. יש ספר דרך אמונה, כן, לא, כי מצוות השביעית זה מצוות עשה, אז אולי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. יש בזה דיון, זה לא שאלה רקנית. יש בזה דיון בפוסקים, אבל כולם מסכימים להלכה שאישה מצווה. הגאון רב חיים קניאבסקי, יש לו ספר דרך אמונה על שביעית, שם הוא דן בעניין הזה, הוא מביא כמה ראיות שגם אישה מצווה לשבות, להשבית את השדה שלה בשביעית. כן, וגם כמובן לשבות מלאכה בשדה. גם אם אני עובד בשדה שהוא לא שלי, גם זה בכלל האיסור, כן? כי האיסור כאן משותף גם מהאיסור שלי לעבוד בשדה, וגם מצד זה שאני צריך להשבית את הקרקע שיש לי בשביעית ממלאכה. יש פוסקים שדנו, יש היום בעיה שהרבה, נגיד, סופרים ומשווקים של פירות וירקות, מזמינים פירות, עוד לפני השביעית, מזמינים פירות מגויים, כן? סוגרים חוזים, עושים חוזה עם איזה גוי שיש לו קרקע, ואומרים לו, השנה אתה משווק לי כך וכך פירות. עכשיו, זאת אומרת שאני כביכול מצווה לגוי שיעשה מלאכה בשביעית בקרקע, ואני בסופו של דבר יענה מזה, זה סחורה של גויים, אז בסדר, אין בסחורה איסור, אתה צודק, אין בסחורה נגיד איסור קדושת שביעית, לא צריך לשמור קדושת שביעית בפירות, כן? אבל מה נעשה מצד זה שאני אומר לגוי כביכול לעשות מלאכה? הרי אם אני לא הייתי מזמין ממנו פירות... איך? הגויים עובדים בלאו אחרי. יפה. יפה, כלומר הוא לא עובד... יפה, כלומר הוא לא עובד, יפה מאוד, הוא לא עובד במיוחד בשבילי. גם אם אני לא הייתי מזמין ממנו, כי יש כאלו שרצו לפקפק וזה ולהוציא לעז על אלו שמזמינים פירות מגויים לפני השמיטה. אבל להסכמת כל הפוסקים, לא כל, אבל רוב הפוסקים, שאין בזה שום חשש. גם אם אני מזמין פירות מהגוי מערב שביעית, והגוי עושה מלאכה בשביעית בגלל שהוא צריך לספק לי את הפירות, אין בזה שום בעיה. למה? כי הגוי עושה את זה לעצמו. אני לא אמרתי לו תעבוד בשבילי, אני רק הזמנתי ממנו פירות. אם לא היה עושה את זה בשבילי, היה עושה את זה בשביל מישהו אחר. אז לכן אין לנו שום בעיה של אמירה לגוי בדבר הזה. אבל המוצב דיבר שבוע שעבר הרבה על אזור הערבה. כן. שעד כמה קילומטרים לפני אילת, כן. יש קיבוצים שעדיין זה... בצפת. כן, יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים, עד איפה להגדיר את הגבול הדרומי. ויש כאלו, למשל העדה החרדית מקלים בזה. אפילו שבדרך כלל הם מחמירים, בשביעית הם מקלים בזה. הם כמעט עד גבול של ים המלח, הם מגדירים את זה כחוץ לארץ. ו... כן, כמעט, לא ממש עד ים המלח, אבל פה... נכון, זה די הרבה. נכון, נכון. הם מקלים בזה. כי יש בזה מחלוקת בפוסקים איפה למתוח את הקו של הגבול. מהרמב״ם משמע, כנראה שזה מה ששמעת מהרמב״ם צפי, שמהרמב״ם משמע, הרמב״ם אומר, אם תחלק את העולם ל... 360 מעלות, כן? ידוע שבחוכמת הגיאומטריה כל כדור מחלקים אותו ל-360 מעלות. תחלק את העולם, העולם שלנו הוא כדור, תחלק אותו ל-360 מעלות, אומר הרמב״ם, ארץ ישראל נמצאת מהמעלה ה-30 עד המעלה ה-35. פחות או יותר זה נמצא לקראת יותר קרוב לאילת, כלומר זה אמצע הערבה, לא כמו שמקלים בעדה החרדית. אז לכן יש כאלו שמחמירים בזה יותר. אז בשביעית, מאחר ובלאו הכי יש לנו הרבה חומרות, מי שרוצה להקל, לסמוך על העדה החרדית, יש לו על מה שיסמוך בעניין הזה. מי שרוצה, מי שיכול להחמיר, הכי טוב בדרך כלל זה לקנות פירות שהם מחול שאין בהם שום חשש. כן? אלא אם כן, אדם למד הלכות שביעית, והוא יכול לקנות פירות בקדושת שביעית מאוצר בדין. אוצר בדין אמנם זה כולה, אנחנו אולי נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל יש בזה מעלה גדולה שאנחנו מחזקים את ידי החקלאים ששומרים שביעית. יש הרבה חקלאים שיש להם ניסיון מאוד גדול לשמור את שנה השביעית, והם עושים, אחד הדברים שעושים בשביל לעזור להם, זה שעושים אוצר בדין. שהבדין אוספים את הפירות ומוכרים את זה במחיר סביר. אני מקווה, כן? אמורים למכור את זה במחיר סביר. אנשים בבעות שם עושים את הכסף.
לא יודע, אמרתי אני מקווה, על כל פנים עליהם מוטל למכור את זה במחיר סביר, לקחת דמי טרחה ולעזור לחקלאים. אז אמנם זה כולה גדולה, יש בזה כולה גדולה, אבל מצד שני אנחנו עושים חסד מאוד גדול עם החקלאים, זה מוטל גם עלינו. אנחנו אמנם אין לנו קרקעות כדי שנוכל לקיים את מצוות שביתת הארץ, אבל אנחנו יכולים לעזור לחקלאים על ידי כוח הצריכה שיש לנו, וזה מצווה מאוד גדולה. מי שיכול לעקוב בשנת השמיטה ולקנות בצורה כזאת שהוא מסייע בידי החקלאים ששומרים על השביעית, אשרה ואשרה חלקו. אבל זה אומר מסופך לשמור על הפרי, מה אני מתכוון? יש לו קדושה, אתה אסור לך לזרוק אותו, אם נפל... כן, בסדר, אז נלמד, בעזרת השם אנחנו נלמד. לזרוק בפח בשולבה מ... בסדר. אז אנחנו נלמד, זה לא כזה מסובך, צריך רק ללמוד. אנחנו בעזרת השם נלמד איך שומרים על הקדושה של פירות שביעית. להשקות באופן כללי מותר, מה שצריך בשביל שלא ימות העץ. כן, נדבר על זה בהזדמנות בזאת. אני רוצה לסיים בעוד פרט אחד בהלכה שחשוב מאוד, שנוגע לכניסת השביעית ממש. יש לנו אחד האיסורים שיש לנו בשביעית, זה איסור של ספיחין. איסור של ספיחין, הזכרנו שזה גזרה מאוד קשה של חז"ל, שגזרו שכל הירקות שגדלים בקדושת שביעית אסור לאכול אותם. פשוט כפשוטו, צריך לקחת אותם ולהשמיד אותם. כן, אמנם אין מצווה להשמיד את זה בידיים, אבל בדרך כלל משמידים את זה כי בלאו הכי אנשים יבואו לקחת ויאכלו את זה. אז לכן, תזכיר למצוות, לכן חז"ל אסרו. למה חז"ל אסרו את כל הספיחים בשביעית? כדי שאנשים לא יבואו לזרוע ירקות בשביעית ויאמרו, הירקות האלו זרענו אותם מערב שביעית, כן? זה לא רק שהם חששו שזה יקרה. חז"ל ראו בעיניהם שאנשים עושים את זה בפועל, שהם זורעים בשביעית ואומרים, זרענו את הירקות מערב שביעית, כי הירקות גדלים מהר, אז אין בעיה לעשות את זה. אז לכן גזרו חז"ל כל הספיחין, כלומר כל מה שמוגדר כירק, אסור לאכול אותו בשביעית. הגזרה הזאת היא מאוד חמורה. עכשיו, הירקות, כמו שאמרנו, מתי ראש השנה שלהם לעניין מעשר? באלף בתשרי. אז לכאורה, אם אנחנו הולכים בירק אחר לכיתה, ממתי אסור לנו כבר לאכול ירקות שגדלו בשביעית? מאלף בתשרי. כלומר, אם אני הולך עכשיו לשוק בעשרת ימי תשובה, ואני יודע שהירקות האלו נקטפו, כן, נלקטו, אחרי ראש השנה, בפשטות הייתי צריך לשמור, להיזהר, שלא לאכול את הפירות האלו. למה? כי הפירות האלו יש עליהם קדושת שביעית, וחז"ל אסרו את כל הירקות שקדושים בקדושת שביעית, שאסור לאכול אותם. הם נגדו לבד. איך? הם היו אומרים לא, שהם לא זרעו לפני, כן. הם אומרים שגם כן. גדו לבד. כן. אז מה נעשה? אז באמת יש בזה מחלוקת גדולה בראשונים. דעת הרמב״ם באמת כך היא. דעת הרמב״ם, הוא מחמיר פה בהלכה הזאת, הוא סובר שכל הירקות שקטפנו אותם, ליקטנו אותם, אחרי ראש השנה של השביעית, מיד אסורים באיסור של ספיחין. כלומר, מיד אחרי ראש השנה, אם אני יודע שהפרי הזה, הירק, סליחה, נלקט אחרי ראש השנה, אסור לאכול אותו, אפילו אם אני אוכל את זה בקדושת שביעית. נכון, ירקות לעניין זה חמורות. בלאו הכי ירקות יותר חמורות מפרות בשביעית, כי אסור לאכול ירקות של שביעית. זה איסור של ספיחין. אבל זה דעת הרמב״ם. דעת הרש והרמב"ן והראש ועוד כמה ראשונים, גם לרמב"ם יש חברים, אבל רוב הראשונים חולקים. רוב הראשונים סוברים שאומנם לעניין מעשר הולכים בירק אחר לכיתה, אבל לעניין שביעית, אם הפרי, כך זה חידוש של הרש, כן, רבנו שמשון הוא אחד מבעלי התוספות, הוא כותב את זה בפירוש שלו למשניות של שביעית. הוא אומר, אם הירקות התחילו כבר לגדול בשנה השישית, אין בהם איסור של ספיחית. כל מה שאסרו חז"ל איסור של ספיחין, זה רק ירקות שגדלו רק בשביעית. אבל ירקות שכבר התחילו לגדול בערב שביעית, כלומר בשנה השישית, אין בהם איסור ספיחין. זה דעת הרש. לפי זה יוצא לנו קצת כולה, שלפחות חודש, חודשיים, שלושה, כן, צריך לעקוב אחרי התאריכים, לראות מתי כל ירק וירק מתחיל האיסור ספיחין שלו. אז ממילא,
יש לנו חודשיים, שלושה שעדיין אין לנו איסור של ספיחין. למה? כי למשל גזר שכבר התחיל לגדול בשנה השישית, כן, יש לו זמן, עוד חודשיים, שלוש, עד שילקטו אותו. אז ממילא יש לנו עוד חודשיים, שלושה שאין לנו איסור ספיחין. זה כולה של הרעש והראש. עכשיו צריך לדעת, מעיקר הדין אנחנו בדרך כלל פוסקים כדעת הרמב״ם. כלומר שכאן ההלכה הזאת היא, למנהג הספרדים שרגילים לצעוק כדעת הרמב״ם, ההלכה הזאת חמורה. כי צריכים להקפיד מיד אחרי ראש השנה לא לקנות ירקות. אבל מה? דעת הרב עובדיה לפסוק בעניין הזה כדעת רוב הראשונים. כך דעתו. זה אומנם לא ברור למה הוא נטע מדעת הרמב״ם, אבל לפחות זה דעתו כך לסמוך על רוב הראשונים, בפרט שזה איסור דרבנן. אז לכן מי שמקל בדבר הזה יש לו על מה שיסמוך. מעיקר הדין מי שיכול להחמיר ולנהוג כדעת הרמב״ם, שמה? כמו שנהגו כל חכמי הספרדים בכל הדורות, אשרה ואשרה חלקו, שמיד בכניסת ראש השנה החדשה יש לנו איסור של ספיחים. Okay. כמובן, אם לקטו את זה אחרי ראש השנה. אם אתה עכשיו נגיד קונה גזר מיד אחרי ראש השנה, דהיינו יום אחרי, בצום גדליה, אז עדיין, כן, זה ודאי לקטו את זה לפני ראש השנה. אנחנו מדברים באופן שאתה יודע שהירקות האלו לקטו אותם אחרי ראש השנה. אז כמו שאמרנו, בעיקר הדין, דעת הרמב״ם, שכל הירקות מיד בתחילת השמיטה נאסרים, ודעת הרש והראש, ומי שסומך עליהם יש לו על מה שיסמוך, יכול להקל בזה, יש לו עוד חודשיים שלוש, יעקב אחרי מה שמפרסמים, יש כמה מכונים למצוות התלויות בארץ. כל סוגי הירקות, מה שמוגדר כירק, כן? כל מה שמוגדר כירק, אסור בשנה השביעית, למעט למשל נגיד בננות. בבננות יש פוסקים שמקלים שאין בזה איסור של פרחים, אפילו שאנחנו מגדירים את זה כירק. לא, בהלכה, מה אתה מברך על בננה? אדמה. אדמה. אז אנחנו מגדירים את זה כירק. אבל לעניין שביעית, הרבה פוסקים מקילים שלא מגדירים את זה כירק. פירות אין לנו איסור של ספיחין. מקסימום, אם הפירות גדלו בשביעית, דהיינו, חנתו בשנה השביעית, לפחות חנתו אחרי ט"ו בשבט של שנה הבאה, אז צריך לנהוג בהם קדושת שביעית. אבל אין איסור לאכול אותם. בסדר? זה צריך לדעת שיש חילוק בין ירקות לפירות, שירקות יש בהם איסור של ספיחין. כן. אמרנו כבר כמה פעמים שאין לנו שולחן ערוך בהלכות שביעית. אז לא כל דבר אנחנו יודעים מה דעת מרן. בדרך כלל מרן, יש לו כמה תשובות בהלכות שביעית, תמיד מרן, כמו שאמרנו, הולכים אחר דעת הרמב״ם. צריך לדעת. כל גדולי הספרדים בכל הדורות היו פוסקים, במקום שמרן לא גילה דעתו, פוסקים כדעת הרמב״ם. למה? הרמב״ם היה מר הדעת רבי ארץ ישראל עוד לפני מרן. כן? לפני שמרן כאן הגיע לארץ וחיבר ספר שולחן ערוך, מי היה רבם של בני ארץ ישראל? הרמב״ם. הרמב״ם היה מר הדעת של בני ארץ ישראל ללא פוצה פה ומצפצף. ההוראות שלו היו יותר חזקות אפילו ממרן. למה? כי הפסקים של הרמב״ם הם מכוח העיון שלו בתלמוד. הוא עיין בתלמוד והחליט איזה דעה נכונה לפי דעתו. והוא פסק פסקים מאוד ברורים. מי שלמד ספר משנה תורה, הרמב״ם לא מביא בדרך כלל שתי דעות. כל דבר מביא רק דעה אחת, מה שנראה לו הדעה הנכונה לאחר העיון. מרן כשהוא חיבר ספר בית יוסף, הוא אמר לעצמו, אם עכשיו, כן, אנחנו מדברים אחרי תקופה של 500 שנה של רבותינו הראשונים, שחיברו ספרים על כל התלמוד. כן, גדולי הראשונים, הרמב"ן, הריטב"א, הר"ן, הראש, כל גדולי רבותינו הראשונים, היה כבר עשרות חיבורים של ראשונים על כל הש"ס. עכשיו, אמר מרן לעצמו, אם אני עכשיו אבוא לפסוק מכוח ראיות מהש"ס, אז יכלה הזמן והמה לא יכלו. צריך בשביל זה לחיות כשני מתושלח. אז מה נעשה? ניקח שלושה פוסקים ונפסוק על פיהם. הריף, הראש והרמב״ם, שניים מתוכם, בדרך כלל מרן פוסק כמו שניים מתוכם. זה לא כלל ברזל, אבל בדרך כלל מרן פוסק כמו שניים מתוך שלושת תלמודי התורה. למה מרן עשה את זה? כי לא היה בכוחו להכריע על פי, הוא יכל אם הוא רצה, אבל בשביל להשלים חיבור שמקיף את כל התורה, לא היה מספיק זמן בדורו של מרן לעשות את זה ולראות את כל הראשונים
ואת כל ספרי הפוסקים. לכן מרן עשה הכרעה, לקח כמה פוסקים ופסק כדבריהם. לכן הרבה פעמים בשולחן ערוך יש לנו כמה דעות, כן? בהלכות שופר למשל יש לנו כמה וכמה מחלוקות בהלכה, מרן מביא את שני הדעות בשולחן ערוך, ואז יש לנו מחלוקות, האם לפסוק כדעה הראשונה, האם לפסוק כדעה השנייה, יש לנו כמה וכמה כללים בעניין הזה. ברמב״ם לא תראה כזה דבר, ברמב״ם כל ההכרעות שלו ברורות, דעה אחת בלבד וגמרנו. אז לכן ההוראות של הרמב״ם היו יותר תקיפות מההוראות של מרן, אבל כל זה עד שבא מרן. כשבא מרן קיבלו בני ארץ ישראל ועוד שאר ארצות הספרדים, קיבלו כולם לפסוק כדעת מרן, אבל עדיין במקום שמרן לא גילה דעתו פוסקים כדעת הרמב״ם. למה? אומר, בסדר, נסיים בעוד משפט אחד, שהחקרי לב אומר, הסיבה שמעיקרה הספרדים קיבלו לפסוק כדעת מרן, כי רוב ספר השולחן ערוך התחבר על פי הרמב״ם. מי שעבור על השולחן ערוך יראה, רוב הלשונות, כן? רוב הלשונות של השולחן ערוך זה העתקה של לשונות של הרמב״ם. מאחר וראו בני ארץ ישראל שמרן ברוב המקומות פוסק כדעת הרמב״ם, שבלאו הכי הם עושים כדברי הרמב״ם, לכן קיבלו עליהם לעשות כדעת מרן, שהוא ברוב המקומות פוסק כדעת הרמב״ם. לכן אף על פי שקיבלנו הוראות מרן, הוראות הרמב״ם לבטלו. לכן מרן גם בתשובות שלו בהלכות שביעית תמיד פוסק אך ורק על פי דעת הרמב״ם, כי הוא מרא דאתרא, זה מפורש בתשובות של מרן הבית יוסף. אבל עדיין יש לנו, אם יש לנו שעת הדחק או הפסד גדול, אנחנו יכולים לסמוך גם על אלו שחולקים על הרמב״ם. חזקים וברוכים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.